וואו, נעולה. את אוכלת לרוק על הצלסה לפני? האמת שתמיד רציתי, אבל אף פעם לא יצא לי. רוב המסיבות שאני הולכת אליהן הם של המרכז לחקר השבלול, והגיל הממוצע שם הוא 86. מה, אוכלים שם שבלולים? לא, לא חוקרנו את זה. היי, אז הגענו לרגע שאחותי חיכתה לו יותר מהכל. הטריוויה על המערכת החיסונית! ליאורי, זה ממש בסדר, במילא הם משתעממו מזה, בואו פשוט נמשיך לרקוד. היום זה היום שלך, עושים מה שאת רוצה, אני הבטחתי לך. מוכנים? בואו נתחיל. אוקיי, שאלה ראשונה. מי יכול לנחש תוך כמה זמן מתים מצרעת? ממש לא צריך, בואו פשוט נמשיך לרקוד עם סתיו. אבל יש פרסים. ועשיתי גם תחקיר בוויקיפדיה. את יודעת כמה זמן לקח לי למצוא תמונה של מישהו גוסס מצרעת? רוקדים. אוקיי, בסדר. נעשה אחר כך.